מה קורה שהתפרצות אורבנית של הערבים דווקא בימים אלה? כתוב פרשת השבוע שקראנו. הייתם לי קדושים ככזה שאני השם, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. אומר רש"י, מה הכוונה? אם אתם מובדלים מהם, הרי אתם שלים, לא הרי אתם של נבוכדנצר וחבריו. מדוע? יש לנו כעת בדיוק נושא פוליטי סבוך ביותר. אין להם ברירה לשמאל לסמך על הערבים, אפילו אם מי לא רוצה לסמך על הערבים, או לרעם. זה בעיה גדולה, שיש כאן סכנה של טשטוש. לכן, כמו שאומר מאיר שפירא, בשעה שהיהודי לא עושה קידוש, הגוי עושה הבדלה. אנחנו צריכים לזכור את העניין הזה, כי כל פעם שיש איזו התחברות, אחרי אוסלו היה אינתיפאדת השלום. כשבשנת 40 של המדינה פרצה אינתיפאדה הראשונה, אז התחתנו יהודיות עם גויים, עם ערבים. באותו רגע פרצה אינתיפאדה. אז התפרסם שאלפי בנות יהודיות יסודים ערבים, באותו רגע פרצה אינתיפאדה. מבין אתכם מנעמים, כמו שבטילים קופי כתוב, והפך ליבם לשנוא עמו, אומר הרש"י בפרדס, ובטיל רבו נוזל הקדוש ברוך על העניין של האנטישמיות, שזה הציל אותנו, שלא יתבלבל בין העמים. מקום שאין אנטישמיות ויש התחתנות, אבל כמו שאמר בשר מסלן, בשעה שהרפורמים החליטו שמותר להתחתן עם גויות, אמר רבי ישראל מסלן, יצא חוק שאסור להתחתן עם יהודים. וכן נירנברג, בגלל הגזע נירנברג של הגרמנים, אסור להתחתן עם יהודים, היו תוצאה ברורה. ככה גם כן עכשיו, ההתפרצות הלאומנית, וזה בא לומר לאלה שרוצים להתחבר עם המפלגות הערביות, זכרו, זה מסכן את הבידול בין היהודים לגויים. לכן הקדוש ברוך הוא רוצה שהתפרצות, זה גם כן אולי יפיל את הסיכוי לשמאל להקים את הממשלה של האנטי-דתית. אם זה חסד השני לקדוש ברוך הוא. צריך לזכור, בדיוק פרשת השבוע, עבדיל אתכם מן העמים.